עם מאות נערים בקריית גת מראות שהיא אינה חולה באיידס. כתבנו רמי שני. תוצאות בדיקת נשאות HIV ראשוניות שנערכו באישה החשודה בקיום יחסי מין עם מאות ילדים ונערים בקריית גת מתבררות בשלב זה כשליליות. כך סיפרו הערב גורמים רשמיים המעורבים בחקירת המקרה. עם זאת ממתינים עתה הגורמים השונים לתוצאות הסופיות שאמורות להתקבל בתוך זמן קצר. הילד שנעדר לאחר ששחה במאגר בצפון נמצא ללא רוח חיים. כתבנו קובי מנדל. לפני זמן קצר משה אחד הצוללים את גופתו של הילד כבן ה10 מאחד הכפרים בגליל המערבי, מקרקעית מאגר מי הקולחין שליד קיבוץ בית העמק שבגליל המערבי. מחקירה ראשונית עולה שהילד, אחיו וחבריו טיפסו על הגדר המקיפה את המאגר, נכנסו למים ולאחר כמה דקות החל הילד להיסחף, ועוד אחיו וחבריו הצליחו לצאת מהמים. פיגוע ירי בבלגיה. התובע הפדרלי של בריסל, אריק ונדר סיפט, מעריך בריאיון לגלי צהל, לחשוד שנתפס הוא המחבל. Elements show us that he's most probably the perpetrator that committed the murders in a museum in Brussels. When he was arrested, the French police found the weapons he used and the clothes he wore during the attack. בשיחה עם כתבתנו עפרי אשל, אמר התובע, כל העדויות מראות שככל הנראה מדובר במחבל שביצע את הפיגוע בבריסל. כשהוא נעצר, המשטרה הצרפתית מצאה עליו את הנשק ואת הבגדים שעימם נראה חשוד בצילומי האבטחה. התובע הפדרלי הוסיף שהרקע לירי